בואו נעבור למנות העיקריות באמת. יאללה, קדימה, בשר אמיתי. עם מה אנחנו מתחילים? אנחנו נלך בעצם על הבשר שלוקח הכי הרבה זמן, ואנחנו נלך עם הטומהוק, נתחיל עם הטומהוק, נזרוק אותו לגריל, מלח גס. הכי פשוט בעולם. מלח גס, לפני הכל. מלח גס, פלפל. אני כאילו דוגל בכמה שפחות התערבות ברגע שהבשר הוא איכותי. אז אני אומר רק מלח, פלפל, סבבה לנו לגמרי, ואני לא מתקמצן כאן במלח, כן? בטח. פלפל, אתה יודע, אני מכיר כאלה ששמים פלפל שהוא טחון מראש וכאלה, אם כבר השקעתם בבשר ואתם הולכים עם זה עד הסוף ושמים הרבה מאוד כסף על בשר איכותי וטוב. כמה דברים מצדדים, שזה מלח, פלפל, הכלים. חייב, חייב, חייב. חתיך. יוסי, תודה רבה על האירוח, כיף גדול. אני רוצה להסביר מעט לצופים בבית מה זה השיטה הזו ששמנו כאן למעלה את הטומהוק. השיטה הזו נקראת רברס סיר. רברס סיר זה בעצם התחלה של טמפרטורה נמוכה. יותר נמוכה. ואז אנחנו סוגרים במרכאות את הטומהוק שלנו בצליעה קרובה מאוד למשטח. זאת אומרת, הרעיון הוא לבשל את הבשר בטמפרטורות יותר נמוכות, ואז בעצם הצריבה הזאת, שזה הקרמול של הבשר, שזה מה שאנחנו אוהבים בבשר, הוא יקבל ברגע האחרון למטה, ואז אנחנו נקרוס. אצלנו קרסט יפה, אבל לפני זה אנחנו רוצים שבגלל שהוא עווה, אנחנו רוצים שהטמפרטורה הנמוכה תעטוף אותו ותגיע גם קצת לבפנים. אנחנו רוצים לכיוון של מדיום. זה הסגנון שאנחנו אוהבים, זה מה שאנחנו רוצים. אז מתחילים עם טמפרטורה נמוכה, באזור 15 דקות, הופכים אותו בין לבין, נותנים לו מנוחה, תוך כדי אנחנו יכולים להכין פה דברים אחרים כיפים, עד שהנתח העיקרי שלנו מוכן. איזה כיף. איך הוא מטפטף למטה, זה מהמם אותי. יאללה שלי. יוסי, מה השלב הבא? טוב, נראה לי שעוד שנייה אחת הסטייק יהיה מוכן, ואנחנו צריכים להכין לו תוספת של איזושהי פחמימה. אז כולם מכירים את התפוח אדמה, או צ'יפס, או דברים כאלה, אנחנו הולכים על משהו קצת יותר מיוחד ושונה. והכנתי לנו בבוקר שפצלה. שפצלה זה בעצם קמח, ביצים ומים, ואז מעבירים את זה במסננת לתוך סיר עם מים רותחים, ומבשלים בעצם את הבצקניות הקטנטנות האלה, מעין ניוקים קטנטנים כאלו, דגים את זה מתוך המים הרותחים, ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט נצרוב את זה ביחד עם מעט מאוד שומן שאנחנו ניקח כאן מהסינטה, ומעט מאוד שמן זית. מי שרוצה לצרוב את זה עם כל שומן אחר עובד, וזה נהדר, בסוף נוסיף את זה גם קצת טרד קצוץ. יאללה, בוא נצא לדרך. יאללה. דניאל, תחתוך לי כאן בבקשה איזה חתיכת שומן יפה כזאת, שיהיה לנו למחוות הרותחת. סטרי. סטרי, בוא נמיס את זה במחוות הרותחת שלנו. השומן הזה ייתן לנו גם כן הרבה מאוד טעם. דגים את החתיכת שומן, חוצה, אנחנו מוסיפים טרד קצוץ, זה הרגע. תן בראש. אז הבשר נצלה, נתנו לו לנוח עוד 5-6 דקות, וזה הרגע של לפרוס אותו, יאללה, קדימה. יאללה. אתה מוכן לזה? אני מוכן. יאללה, עם קדימה. עם החרב האורגינל, מה שנקרא. מהמם.
הסכין היסטרית, אחי. סכין היסטרית. מידת עשייה מושלמת. יצא מהמם, אני מת על זה שזה ככה, במידת עשייה הזו, זה נהדר. איך אוכלים את זה? יאללה, קדימה, נראה לי, אתה יודע, כאילו בשר, אפשר עם הידיים, אפשר להיות מנומס עם מזלג, אבל איך שבא לנו. ניקח מהאמצע. וואו, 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 איזו מידה. אני מראה לצופים בבית. אוי, אוי. וואו. זה טעם של בשר. השומן כאן עשה כל כך טוב לבשר, והצליעה האיטית הזאתי פשוט מושלם. וואו. איך קראת לזה? שפצלה? שפצלה, כן. בוא ניתן. שמע, איזה כיף, אה? דבר כזה, פלטה כזו, ארוחה שלמה. לא יודע מה איתך, אתה יכול להמשיך לדבר. אנחנו נתפנק על זה. וואו. אוי, לא כיף.